היום הזה חזרנו, זה קורה בעקבות עתירה לבגץ, השופטים ממליצים לדחות את מועד גירוש המסתננים, זה שצפוי לקרות בחודש הבא. בימים הקרובים צו ביניים שיקבע האם מבצע הגירוש הזה יוקפה עד להכרעה בעתירות. אנחנו עם מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו. מתן, שלום לך, לילה טוב. שלום, לילה טוב. יש איזושהי משמעות בכלל להמלצה הזאת של בגץ, זה עדיין לא החלטה אפילו, להמלצה הזו של השופטים? טוב, זה תלוי את מי אתה שואל. אני כמובן חושב שאין לזה משמעות. אין לזה משמעות מכמה היבטים. קודם כל צריך לזכור שבגץ כבר דן בסוגיה הזאת. עצם העובדה שהוא בכלל אפשר לעוד עתירות לבוא ולהיפתח, והוא דן בהם, אני חושב שזאת טעות אסטרטגית גם של בגץ. במקרה הזה מדובר בעתירה של עורך הדין אביגדור פלדמן. נכון, ויש עוד עתירה במקביל אליו, וגם יגיעו עוד עתירות, כי זה סדק שכל אחד עכשיו יכול להיכנס בו, וזו טעות. צריך לזכור, היועץ המשפטי לממשלה היה מעורב בגיבוש הנוהל, זה עבר בבית משפט המחוזי, זה היה בבגץ, אני חושב שזה הזמן לסיים את הפרשה. כלומר, זה אותו בגץ שקבע, שנתן חותמת הכשר לכל התהליך הזה, לכל המרכיבים שלו, אמר, לא צפויה להם סכנה במדינות אליהם הם יורחקו, הכל בסדר מבחינתו, הנה ההחלטה שאנחנו רואים של בגץ, נדמה לי מחודש אוגוסט, ואחרי כל זה, ההתדיינות המשפטית בעצם לא נגמרת. כן, והדיון הוא גם לא ענייני. צריך לזכור, גם כשמדברים על סודן לצורך העניין, אז רק לאחרונה ממשלת בלגיה, ועדה של ממשלת בלגיה בדקה וראתה שאין שום סכנה בסודן, בריטניה ודנמרק, אותו דבר, ראו שבסודן אין בעיה, רואנדה נחשבת לאחת המדינות הפרוגרסיביות ביותר בעולם, על פי נציבות הפליטים הבינלאומית, בתור מדינה שמקבלת מסתננים אליה ומאפשרת להם להיקלט, ואז אין בעיה. הטענה של אביגדור פלדמן היא גם, היא לא עניינית, כי מה זאת אומרת, שולחים אותם למותם, לא יודעים מה יעשו איתם. תראה, אנשים מבוגרים, קודם כל צריך לזכור, המדינה מעוניינת לגרש אנשים שהם רווקים, מגיל 20 עד 40, כלומר הפרופיל הקלאסי של מאגר עבודה. אלה מדובר באנשים בגירים, רציני, שיש להם טיפה שכל, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים כשהם שם. אם הם לוקחים את הסיכון של להשתמש במבריחים בלתי חוקיים, אתה לא יכול לעשות עם זה כלום, זאת החלטה שלהם. אנחנו לא עוסקים בתיקון עולם, אנחנו עוסקים במדינה מתוקנת. לכן אגב, אני אומר כל הזמן, המאבק פה הוא לא על הזהות היהודית של מדינת ישראל, הוא על הזהות של ישראל כמדינה מתוקנת. האם אנחנו עוסקים את החוקים שלנו? אני רוצה רגע להתעכב על הנקודה הזו, אל אותן מדינות אליהן עוברים אותם מגורשים בעצם מכאן, שזאת נקודה שבעצם ארגוני השמאל, הארגונים שעותרים לצורך העניין נגד הגירוש, בעצם מאשימים במרכאות את מדינת ישראל גם בחוליה הזו, גם בהחלטה של אותם מגורשים לעבור מהמדינה אליה גורשו אל מדינה אחרת. ברור, אין לזה, תראה, אין לזה סוף. זה כמו שעכשיו כולם חוזרים אחורה ואומרים, מה, תפזרו אותם במדינת ישראל. הלא אותם ארגונים בדיוק עתרו נגד מדיניות הממשלה שרצתה לפזר אותם, נכון? מה שנקרא מדיניות חדרה גדרה. מדינת ישראל רצתה לפזר אותם, הם פעלו נגד זה. אז כל מה שאתה עושה, בסוף לא תצא מזה. לכן אני חושב שגם ממשלת ישראל צריכה להבין, בגץ היום בצורה כל כך בלתי מרוסנת, אין אני חושב ברירה אלא לשקול אי ציות להמלצות שלה, ולהמשיך עם המדיניות שאתה ואני ואזרחי ישראל בחרנו בקלפי. בגץ הוא לא מועצת חכמים שיושבת מעל נבחרי הציבור, אנחנו לא איראן. כן. זה כל כך קריטי וזה בדיוק המאבק הזה. מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לילה טוב. לך.